שלום, יש כאן בפרשה כי תצא שלושה אויבים ראשיים, עמלק, עמון ומואב. כמובן, יש להתגונן מנגד כל אויבים. אבל אלה, במיוחד. ידוע, אף על פי שזה יוצא דופן, אנחנו לא עמים מלחמות. אוהב שלום, רודף שלום, מלחמת עמלק, לרוב, אנשים, נשים, וטף. יוצא. אפילו מצרים, לא תתאר מצרי, כי גר היית בארצה. אבל בי שהם זרקו איזה חרים היום, פה זאת כתוב, לא להילחם, לא לתאר. במלאק, ידוע, ראשית גויים עמלק. כלומר, זה השפיץ, הקיצוניות של הגויים, עמלק, הכותל הנגדי. אנחנו כותל של טוב, הם כותל של רע, ו... המין האנושי מצטרף בינינו לבינם. בינינו לבינם. ראשית גויים. מלחמה על השם במלאק דור דור. אבל השאלה היא, איפה כתוב בתורה? שעמלק הוא כזה. אם רבותינו אומרים, ודאי, הם יודעים מה שהם אומרים. אבל איפה זה רמוז? לא, אתה רואה, יזם ממצרים ותקפו אותם. הרבה תקפו אותנו ותוקפים אותנו. אלא יש פה איזה. כתוב בתורה עצמו. אבל יזנב בך את המחישלים אחריך. ואתה עייף ויגע. הוא תקף את החלשים. שנפלטו מן הענן ראשי. יהודים. בשולי החברה. פליטי החברה. מבחינה רוחני, מוסרי, כלכלי, יש תמיד. ואותה מותר. אבל אם אתה רוצה לחסל את עם ישראל, מה זה יעזור לך לתקוף את החלשים? תתקוף את החזקים? תתקוף במרכז המחנה? מה זה יעזור לך לחסל חלשים? שממילא הם לא שווים בהשפעתם. תשובה
זה האידיאולוגיה של אמריקה. לחסל חדשים. אנחנו מכירים את זה. ביוון, בספרטה העתיקה, היו הורגים את כל החדשים. ינבו ספרטה אנגיבור. תינוק שנולד לא בנוי את זה, הורגים. ילד עם בעיות רפואיות, וזה, הורגים. זקנים שכבר לא מועילים לחברה, הורגים. הם מפריעים כל אלה. הם, לא רק הם לא מועילים, לא רק הם מכבידים, הם גם עלולים לקלקל טהרת הגזע. לכן חיסלו אותם. וזהו. אנחנו מכירים את זה. מלפני ספרטה. זה נקרא ג'ונגל. בג'ונגל החזק מנצח. תקו. יש כזה משל של איזופוס היווני. אחר כך לפונטן, כתב המון משלים, הצרפתי. הזאב והטלה. הזאב פגש את הטלה. קצת שותה מים. אמר הזאב לטלה, אתה מעז לשתות את המים שלי. יש מספיק מים. אבל פה אתה מזהם את המים. זה לא יכול להיות. אני שותה מים בכיוון הזרימה אחריך. לא. לפני כך וכך זמן ראיתי אותך שותה מן המים שם. זה לא יכול להיות. אז לא, לא, הייתי תינוק. לא הייתי עוד. אז אם זה לא אתה, זה אחיך. תלך. טוב, הקיצור. טרף אותו. מוסר הסיפור, might makes right. באנגלית, כי אתם לא יודעים, לא יוונית, גם אני לא. גם זאת. might, הכוח, makes, עושה, right, הזכות. זה. קוראים לזה בקיצור, זכות החזק. ככה פועל את הג'ונגל. וככה פועל פעלת ספרטה. ולצערנו, יש לנו דוגמה עוד יותר טובה, עוד יותר רעה. הנאצים חיסלו חלשים. קודם, ילדים. עכשיו קוראים לזה ילדים מאותגרים. כן, כן, כן. מילה עדינה כלומר, אמר ילד עם בעיות מוגבלות. הוא יושב על כיסא, גלגלים, הוא לא מועיל כלום. להרוג. חולים, חולים. להרוג. זקנים, גרמנים, להרוג. כן? להרוג גרמנים. זקנים כאלה, דמנציה וזה לא, וזה שוכבים וזה, נהרוג. היו מודעות בגרמניה. הילד הזה, על כיסא גלגלים, אוכל מתקציב המדינה, מה שאנחנו מרוויחים ביזע אפינו, 50,000 מרקים. מה? אז היו משברים כלכליים בגרמניה, בכל העולם, מה שקרה, המשבר הכלכלי, המיתון של תחפת הזה. וגם באותה הזדמנות אפשר להרוג את כל המשוגעים. וגם אפשר להרוג את
שאתה צולני. הם נראים כאלה לא נורמליים משוגעים, וזה וזה לרוב. אפשר גם להרוג את בעלי נטיות הפוכות. מה זה? לא נורמלי, להרוג. יש עוד פה מישהו להרוג? להרוג יהודי. אידיאל להרוג. אבל לא עשינו להם שום דבר. היינו בגרמניה אזרחים נאמנים. תורמים לכלכלה, לתרבות, למה שאתה רוצה. 80,000 יהודים היו להם איתורי העוז בגבורה בגלל מלחמתם, מלחמת העולם הראשונה בצבא הגרמני. מה אתם רוצים איתנו? אתם נחשלים, אתם סמטותים, אתם חושבים. זהו. אתם מדברים דברים מוזרים, שזה להיות מוסרי. עם הדיבורים שלכם, אתם מרעילים את כל כדור הארץ, בדיבורים האלה. גם אתם מתנפלים עם סינור קטן, חותרים. מה זה פה? תשאיר לו. הוא ידע מה זה. כבר כתוב במורה נבוכים, בסלפילון אלכסנדרוני, שזה להחליש את היצר הזה. לא, למה להחליש את היצר הזה? אז יש מה שיהיה חוזק. זהו. צריך להיות חזק. זכות החזק. החזק שורד. מכירים? זה תורת ההתפתחות של דרווין. מלטוס, קדם לדרווין, אמר, אין מספיק מקורות מחיה על ידי כדור הארץ וכל בעלי החיים. כי בעלי החיים מתרבים בתור חשבון, בתור הנדסי, והאוכל בתור חשבון. אגב, זה לא נכון, אבל זה לא הנושא. אז מה יהיה? אין מספיק לכולם. החזקים ישרדו, יחסלו את החלשים. אמר דרלי, יש מנגנון הישרדות. החזק הוא השורד. זה. מכאן, נאצי. מה, דרווין היה נאצי? דרווין לא היה נאצי, דרווין היה איש מדע. מה אתה רוצה ללמוד? אבל העובדה שהוא למד מן המדע הזה דברים רעים. המדע הוא לא טוב, הוא לא רע. אפשר להשתמש לטוב, אפשר להשתמש לרע. מה אתה רוצה? אפשר להשתמש באנרגיה רעינית, לפוצץ את ירושים על הגזקים. אפשר להגיד, שיהיה לנו חשמל וזה. לא קשור את העולם. לכן, מצווה. מדורייתא, אמרו הנאצים, מדורייתא שלהם, לחסל את היהודים. הם רק חוכיים, הם רק שניים. הם מקלקלים את העולם, כי אין להם תאווה לרצח. איך אפשר להתקיים עם אין לך תאווה לרצח? מה זה מטורפים אלה? אין לי מוצרות, הם רעים. כמובן לא כל הגרמנים הסכימו, אבל שתקו. ומיעוט מיעוט שלא שתקו, הרגו אותם ושתקו. ניקולה מקיאוולי בפוליטיקה, המטרה, קדש את האמצעים. תחסל כל מי שמפריע. זה אידיאולוגיה אמריקית מופלגת. שמאמר של הרב סודה,
העמלק הראשון, יצא למצרים. בית ראשון. העמלק השני, המן. נהרוג, עבד, השני, כל היהודים, אנשים אותם. מה אתה רוצה מאיתנו? מה עשינו? בית שני. העמלק השלישי, בית שלישי עכשיו, היטלר. זה עמלק השלישי. ואנחנו אומרים, לא, אתם, היהודים, המצאתם דבר גרוע מן הגרועים, המצפון. אבל זה מפריע. צריך לחסל אתכם. ואנחנו אומרים, לא נכון. אנחנו אומרים, אדם הוא רוצה לנוקים. ומי שיודע להרוג אחרים הוא לא גיבור. מי שיש לו לב טוב, הוא גיבור. הכובש את יצרו, הוא גיבור. הצדיקים לחולים, לעניים, ליתומים, לאלמנות, ואפילו לא חולי הנפש. צריך להיות גיבור בכולם. צריך להיות את כולם. זה מה שאנחנו אומרים. זה לא עושה לנו רושם. אז בגלל שיש פה רם אחד שהוא קטן קומה ורזה, הוא לא שווה, זה דוגמה תיאורטית, כן. מה זה קשור? בזה נמדד האדם. אבל אם אדם שהוא לב שולף טוב, אנחנו אוהבים אותו, מעריכים אותו. גם אם הוא חלק תופני, גם אם הוא לא יודע להרוויח כסף, גם וגם. כי שמה הייתה השאלה ששאלנו? איפה זה כתוב בתורה? שהעמלק הוא הפך מאיתנו. הוא תקף את הנחש אלים. ושאלנו צריך שיתקוף את החזקים. זה עיקרון לחסל את החלשים. אגב, הגרמנים גם חיסלו את הסלאב. לא יודע, 2 מיליון, משהו. אני רק אגיד, גם הם לא... הם לא שם. חשיר את החסל. זה גבר. 30 חבר'ה אנסו נערה. זה גיבורים. זה גיבורים. תכנס אותם בתסוער. ויצאו בזול. אחד אומר לי, איפה שאני גר? ילדים, בני 14, תפסו את אחותי. בת 12, קשרו אותה, שמו לה בד על העיניים, נתנו לה מכות רצח ושפכו עליה מים. זה מטופל ב... לא יודע, בוועדת חינוך. אבל יש לי רגשי שנאה וכעס נוראים. איך אני מפנה לכיוון אחר? תשובה, אל תפנה! אם אתה מפנה, אתה לא נורמלי. זה נורמלי שיש לך רגשי לרגעי אלה. מה זה פה? שאלה טובה. איך זה קורה, דברים כאלה? קוראים לזה יצר הרע. מה, ילד קטן יש יצר הרע? וזה ממתי? לפתח חטאת רובץ, מהרגע שהוא נולד, יש לסער. אבל כמובן, תינוק שיש לו יצר הרע, הוא יכול ולשתור, זה בסדר גמור. פעם סיפרתי על ספר. זה לורד אוף דה פלייז.
בעברית בעל זבור. יש, לא יודע, אונייה שטבעה, עם נערים שנסעו לטיול, ניצלו איזה 30 נערים על אי, האי הזה זה גן עדן. יש פירות, יש ירקות, יש מזג אוויר נחמד, אפשר לחיות בשקט ולשחק על היום. אבל זה לא הולך. קבוצה א', קבוצה ב', מתח, עלבונות, אחד הוא שמן, קוראים לו פיגי, כדי להעליב אותו, ומתחים, ובסוף הורגים אותו, והורגים עוד אחד, והולכים מכות ומתחבאים, ומציתים אש. בראש הקבוצה השנייה, שיחסית בחור טוב, ילדים בני 12 עד 14, משהו כזה, שזה הכי חמודים. בורח, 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 והאש מאחוריו, והם עוד מעט יתפסו אותו, יהרגו אותו, והוא נופל ליד החול, על יצא שפת הים. פתאום הוא רואה מולו, חייל האמריקאי. בסוף מצאו אותו. אומר חייל האמריקאי, מה קרה לכם? מה קרה לכם? אני כבר עושה. הילדים האלה רעים. והחייל האמריקאי שהוא לא צדיק אדום, אבל הוא משליט סדר. פעם סיפרתי, היה שם מורה אחד. כולו נועם, כולו עדין. הוא אומר, אני אומר לך, יש ילדים בכיתה מסוגלים להרוג ילד אחר. ראית? איזה ככה. יש סיפור שכתב הסופר הצרפתי גי דה מופסן. קוראים לזה הזרם הריאליסטי, הוא תאר את המציאות כמו שלי. שכחתי שיהיה מסיבור הראשון. ילד מגיע לבית הספר, ננה, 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 אין לך אבא. נכון, יש לו רק אימא, אימא. נולד בלי אבא. ננה, ננה, ננה. אז הוא מתעצבן, נותן להם מכות, הם נותנים לו מכות, מפילים אותו לרצפה. הוא רץ ליער, מתיישב על יד הנהר, רוצה להתאבד. בנס מגיע איזה איש, מה יש לך ילד? רוצה להתאבד, כי אמרו לי אין לך אבא וזה. בואי, אני אהיה אבא שלך. לוקח אותו ביד, איפה אימא שלך? שם, מגיע לאימא. אימא אומרת, מה אתה בא? אני צריכה שירדנו, אבל... לא, הוא הלך לליבוד ביער. לא נכון, לא הלכתי ליבוד, רציתי להתאבד. כן לי אבא. אני אבא שלי. בא לבית הספר, יש לי אבא. לא נכון, נה נה נה. הוא לא נשוי עם אמא שלך, הוא לא אבא שלך, נה נה נה. שוב, צרות, מכות. הוא הולך אליו, הוא עובד בזה, בבית חרושת קטן, בית מלאכה. הוא אומר, אומרים לי, אתה לא אבא שלי, כי אתה לא נשוי עם אמא שלי. אומרים לו אהובים אחר, אני מוצא את רבי ביניך, כן, תציע לניסוי. היא לא אישה רעה, היא הכירה בחור, היו אמורים להתחתן, מזה נכנסה להריון, והוא ברח. היא לא מושחתת. טוב, הוא בא בלילה, באמת אמרתי לך לא לבוא על זה. את רוצה להתחתן? בוא, כן. מדברים, מדברים, בסוף לא היה לי. תגיד שאני עכשיו התחתנתי עם אשתך. ואם ילד אומר לך משהו, תגיד לו, אני אבוא ואני אשמור את הפרצוף. הוא בא לבית הספר, ואומר לכולם, יש אבא, נשים אמא שלי. הוא אמר, מי שיגיד נגדי מילה, הוא שובר לו את הפרצוף. וכולם שובים. מה נעשה? אדם יש לו יצר רע. גם ילד. צריך להילחם נגד זה. צריך לתקן, צריך לחנך, וכן הלאה וכן הלאה. אבל לפי עמלק, או לפי הנאצים, זה הפוך. מה שאנחנו קוראים יצר טוב,
וזה יצר רע, זה חלשים, ככה לא נשרוד. ומה שאנחנו קוראים יצר רע, לא, זה יצר טוב, וכולי. אומר ריבונו של עולם, אין מה לעשות איתו. אולי יעשו תשובה. עזוב, עזוב. עם שלם לא עושה תשובה. אדם פרטי זה לא קל. אבל עם, זה לא גבר יש. עמון ומואב. לא יבוא עמוני ומואבי בקעת השם. אסור לגייר. כמובן, אנחנו לא מיסיונרים, אנחנו לגייר כל מיני אנושים. אבל מי שרוצה להתגייר, הוא באמת אמיתי. מקבלים. גם דור עשירי לא יבוא להם. בקעת השם. עד עולם. מה הולך פה? מה הם עשו? תשובה. על אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים בדרך צאתכם ממצרים. הם אגואיסטים. אין להם טיפת לב טוב. יש אנשים... זה לא כמו המלך שבא להרוג אותנו. אבל הוא לא יודע, טיפת חסד, משהו. לחם ומים. לא. יותר גרוע. האנשים האלה, אין להם לחם למים. אתה ילך החוב. הקהל הזה, סביבותינו כרחוך השורת לטבס השדה. הם יאכלו לנו הכל. אתה מוכן לקלל אותם? אנחנו לא ניתן להם כלום. ואנחנו לא רוצים לשבוע לפה. הם יהיו למעמסה, לחברה, וכו' וכו'. אנחנו למעמסה, אבל זה מה ש... זהו. ישראל יהודים, ביישנים, רחמנים, אומר חסדים. אין איך. אבל אולי יעשו תשובה? עם לא עושה תשובה, אלא בתהליכים של מאות שנים ואלפי אלפי, אבל זה מאות שנים, אלפי אלפי שנים. אדם פרטי זה שנים. לכן, כוחות המצרים כן נתנו לנו לחם ומים. אבל, אני יודע כל האבל. ובכל זאת, לא תטייל מצרים, כי גיא ראית בארצו, לא ילך איפה ללכת. כל העולם רעב, היינו מתים. הגענו לשם, 210 שנים. בהתחלה היה נחמד, אמרת עכשיו עובד יוסף, 86 שנה סבל. אבל 100, לא יודע כמה שנה, 60 שנה לא סבל. 86 הסבל. ולא, די, היו יהודים שאמרו, ניתנו ראש ונשו במצרים, זוכרים את השומים ה... לא התייחסו לזה בחומרה רבה כל כך. 80% לא רצו לצאת. כדי שיצאו, רצו לחזור. נתנו לכם. אכסן. איך זה נקרא אצל חז"ל? אכסניה בשעת הכסניה. אבל לא הוא מואב. הוא לא כמו עמלק, יפסח את כולנו. אבל הוא לא רוצה לעזור לנו. ואפילו סוחר את בלעם, כלל אותם שלא יבוא לפה. אוי לא בואו. אין יחביד לו. ידעו. מואבי, זה לא מואבי, עמוני, זה לא מואבי, מואבי לא יכול להיות, מואבי לא יכול להיות,
هون نوري ويا فهذا كان إذا مخلوق إذا دليل وبعمين وار بس لا يبس له مثل مكرم ما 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 سبب אבל מה הביא הכל? מה זה? מה אומרים חזר? מה שלא קידמו אתכם אל התורמי? כי זה לא צנוע. מה, יסתובבו בנות ונשים עם כל מיני סנדוויצ'ים? זה לא צנוע, אמרנו. גם לגויים זה לא צנוע. גם גויים צריכים להיות צנוע. דין מעניין. איפה זה כתוב? זה כתוב לא תנאף. אבל מה זה קשור? זה מתחיל מה זה ולמה זה. לכן יש להם פתח מין. אבל הם עשו הרבה יותר גבוה. הם יכשילו אותנו. לזנות עם בני ישראל. ונהרגו 22 מיני. זה לא יותר גרוע. וגם בנות לא. זה מתחיל בנות לא. עם אביהן. אז מה הולך פה? תשובה. יצר הרע. זה אותו יצר הרע. אני לא אכפת לי מאחר. אותו דבר הרעיון. אני נהנה. לא אכפת לי מאחר. העיקר שיהיה לי טוב. לחיים דילם יכול להיות קוסם, כי הקסמים זה לסדר בכל מיני דרכים שיהיה לי טוב. ומה עם האחרים אכפת לי מאחר? אז זה דומה. האגואיזם של המסחרים והנהנתנות של הרעיות של אנשים. ובכל זאת, יש אגואיזם, אין מה לעשות. זה לא ניתן לתיקון. לא אכפת לו מאחר, מרוכז לעצמו. אבל היצרה והעריות אפשר להפוך ליצרה אחרת. יצרה דהנאה. אתה אוהב ליהנות? כן, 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 ליהנות. תעשה מצוות תהנה. בשביל זה עושים מצוות, זה לא נשמע, תלמד גמרא תהנה. תשמע שיעור על תעשה חסד, תהנה, תהנה, תהנה. בבקשה. זה ההנאות שאתה צריך, עריות. מסדר להרבה ידעות. דביקות אלוקית. תהנה. אתם עוד אמרו, זה לא כל כך. נכון. לכן יש פה חידה. כשדוד היה, התעוררה מחלוקת. המוני ולא המוני, ובבית הדין הגדול, דנו בזה. והביא הוכחות, וכאן וכאן, עד שבסוף בא אחד החכמים, שלף חרבו, ואמר זה ככה. ככה למדתי מבית דינו של שמואל הר מתיר. ומי שלא מסכים, אני מתיז ראשו בסייף. יודע, יודע, טוב, טוב, טוב. אם ככה אתה משכנע, מה הולך פה? אבל זה הולך רע. הלכה הזאת היא הלכה
לא פשוט. זה לא פשוט. לאף. אבל גר הצדק טוען. הרבה טענות. ורות, רות אין טענות. היא הייתה בת מלך. יכלה להיות נסיכה. כמו שעורפה, חזרה. נעשתה חשובה מאוד. ורות לא, לא. נסחבה אחרי נעמי. המלחמי, אלוקך, אלוקי. יש אשר תלכי אליהם. סך הכל היא חותנת שלה. של הבעל שני. לא משנה. אתה רואה? את הנתינה העצומה שלה. אה? אפשר להגיד. כן. אבל מה עם אחר? נו. אתם לא מכירים את דוד? איזה לב טוב, איזה חסד, איזה מחילה, איזה מסירות. זכינו לדבר מאוד מאוד נדיר. אולי זה יחיד. היומנים האישיים של דוד. 150 פרקים. ספר תהילים. זה ספר מופלא שאין כמותו על פני כל גדול הארץ. יש תלמיד הבעל שם טוב אומרים, הספר הזה הכניס התלהבות של עבודת השם לכל הדורות. ובספר המופלא הזה, מטרות, ואני בחל אותם, האויבים שלי לבושי סב. הנהיתי בצום נפשי בכל רופא. כשאני רוצה להניש לי, אניש. אני לא. זה הפסוק. ואני תפילתי. מה זה אני תפילתי? אני לא תפילה, אני בן אדם. ואני מתפלל. אני לא תפילה, אני אומר דברים בתפילה, אני מתגעגע שהדברים שאני אומר בתפילה הם יהיו בי, אבל אני לא התפילה, אני לא, דוד. מה שהוא אומר בתפילה זה הוא, מהפכה מוחלטת אצלו. וזה המשיח, זה אורו של משיח שזרח אצל דוד. אורו של משיח זרח כולו אצל דוד. רק לא התגלה, כי לא הגיע זמן, וכן הלאה, ידוע. לכן, היה תיקון גמור אצל רות, אצל דוד. היא נקראת אמא של מלכות. שום המלך הסדר הכיסא על ידו היא אימא של מלכות. היא מאפשרת שיהיה מלך. כי המלך, הוא יכול להיות אכזרי. הוא יכול לעשות שטויות. גם במשטרים דמוקרטיים. השלטון, אם הוא רוצה. הוא מושחת. כבר אמר אפלטון היווני. דמוקרטיה. הוא אומר כדי לשלוט. צריך חוכמה. מה זה טוב? מה זה אמת? מה זה צדק? ולא אינטרסים שלו. הבנו את הרמז של אפלטון. אז מה, אתה נגד דמוקרטיה? פעם צ'רצ'יל אמר, דמוקרטיה זה צורת המשטר הכי גרועה בעולם.
מלבד כל השיטות האחרות שכבר ניסו. יותר גרוע. אז המלך, איך כתוב ברמב"ם? עבד תהיה לעם הזה. הוא העבד, הוא משרת את העם. אז זה הוא. אז זה דוד. ואני תפילה. כל התשוקה, השפילה של בנות מואב, גם המון, נעמה האמונית, אשת שלמה, אבל לא אלף נשים, מכל אלף נשים לא יצא כלום. הוא לא היה לו קשר איתם, לא נולד אף אחד, היו שלושה ילדים. רחבעם, תפת ושחר. רק מנעמה אמונית. אה, איזה גיורת. שלמה המלך כידוע. היו שלוש מרידות. הוא הנה לד אחד ויזרק נפיס. הוא מתחזה, תפס מקומו. וטען שלמה המלך שלו. ושלמה היה נע ונעד, והיה אומר לכולם, אני המלך שלמה. והיו אומרים לו, כן, כן, ואני נפוליאון. כן, אתה המלך שלמה. כן. עד שהגיע למלך המון, ועבד שם לא יודע מה המנצר, ובת מלך המון ראתה. אמרה לו, אל תשמע, אני מאמינה לך. אני מתגיירת כדי להתחתן איתך. מטורפת, נסיכה, והיא מתגיירת כדי להתחתן עם איזה שמנדריק, כמו שאומרים ביידיש. כן. זה אמת. זה אמת. נעמה המונית, רות המואביה, שתי פרידות טובות. קיצור, יש מידות טובות, יש מידות רעות, שאפשר להפוך למידות טובות. יש מידות רעות, אין מה לעשות. צריך לרסק אותם לחתיכות. כגון, המון מואב, אגואיסטים, לא אכפת להם אחרים, לא אכפת להם מכלום. חס וחלילה שיתקרבו. צריך לשים גדרתיים וכולו וכולו. הם יבקשו פה אוכל על חשבוננו. יודעים שסדום היה. הייתה חוקה לא לתת צדקה. ובחורה שנתנה צדקה, שרפו אותה. כי אם נתחילו פה לתת צדקה, יבואו כולם כמו נחילי דבורים, ימצצו לנו את הכל. זה לא כתוב בתורה, כתוב עליהם יחזקאל. אבל יש הרבה אנשים נותנים צדקה. אבל שם זה שיטה של מעוותת לגמרי. גם סדום. אחד פצע את השני. שכה אותו לבית משפט. הוא פצע אותי, שישלם. לא! מי שפצע הוא גיבור, מי שנפצע הוא חלש. אתה נפצע, אתה כן. הוא עשה לך חכזת דם שלם. פעם אליעזר עבד אברהם, מישהו זרק על הבבן, פצע. תבוא אותו לבית משפט. אמר בית משפט שם, ואליעזר תשלם לו. הוא אומר, אין בעיה. הרים אבן, זרק על השופט, פצע אותו, אמר, תשמעו על העודף. אין מה לתת. סדום. אבל מי שיש לו, הוא אוהב ליהנות. אבל שאלה לי, מה אתה נהנה? בדרך זה לא ליהנות. אבל זה מאוד לא נהנת לנו. להתענג על השם. בסדר, להתענג על השם, זה לא כמו ענה רגילה.
esta negra, una ¿Abdón de que te la ayuda, cómo es? ¿Quién? אבל אנחנו קודמים. בסדר, עוד אנחנו קודמים. ודאי לא נעביר שם כל התקציבים. מה זה לכם? לא להיות אגואיסט. בעל חיים הוא אגואיסט. חושב רק על עצמו. בעצם, הרצון ליהנות. לכאורה הוא יותר חמור מהרצון להיות אגואיסט. זה אגואיזם מתלהב כזה. נכון. אבל זה ניתן לתת. זה יותר חמור. מה שהיה אצל אנשים יותר חמור מסל הגברים. אבל זה ניתן לתיקון, אבל בשביל זה יותר חמור. ולכן היה ספק. וגם ידע לי. את ההלכה הזאת, היא לא, לא, לא רצו להפיץ. לא כל הלכה מפיצים. אנשים עלולים להבין לא נכון. נשים חזרו מבבל, נשים עם נשים גויות. גיורות. למה לא התרדם יהודיות? גויות, עשירות, יפות, נחמדות, יהודיות מסכנות, שמעת. פעם בצפון אפריקה, לא זאת פה, אולי במרוקו, היו הרבה צרפתיות, גויות. ראו הצרפתיות הגויות. מה זה יהודים? התגיירו המון. והבחורים היהודים התחתנו איתם. הן גיורות טובות, באמת, כנות, ומשכילות, וזה. ראו זאת הרבנים, אמרו, אסור לגייר. למה? כי מי יתחתן עם הבחורות היהודיות? אבל רות זה יוצא טוב. דוד שבא מרות זה יוצא טוב. יש על זה הרבה העמקה, על הפרדוקס הזה, המוני ולא המוני. עיין שמונה קבצים, ב' נון ג' שהוא מעריך, לא מעריך, שהוא מעלה, אני מעריך, מעלה את זה. בקיצור, עד כאן היום, ברוכים שתהיו, שבת שלום ומבורך.